Uriel, Miriam Peretz's firstborn, a Golani Brigade officer, was killed in Lebanon on a combat mission. Yet, Miriam and Eliezer, Uriel's parents, signed a special permit allowing his three brothers, Eliraz, Avichai, and Eliasaf, to serve in Golani in the same frontline brigade. Eliraz, Miriam's second son, was killed in Gaza. Miriam Peretz's story is the story of the State of Israel. יש לי היום בחיים שני בתים. יש לי את הבית הזה שבו נולדו, אבל יש לי עוד בית. בית חדש. זה הבית בהר הרצל. שם קבורים שני הילדים שלי. הם בנו להם שם בית אחר. בית יותר קר. כשיורד גשם שם, אני חושבת, אולי קר להם. ואני לפעמים שואלת, את יודעת מה יש בקרבך? את יודעת מה קיבלת? את יודעת האדמה הזאת, איזה ילדים יש שם? לחזור הביתה הם לא יחזרו. הם לא ישובו לעולם. לחזור הביתה לשולחן שבת, לחזור לחג, לחזור לשמחות, לחזור לקבל חיבוק, לא יהיה. רק בארץ הזאת השילוב הזה יכול להיות. ארץ שיודעת לקום משואה לתקומה. עם שיודע להיות יום במאבק ובאיום, ויום למחרת לחגוג ולחיות. זה המאבק על החירות שלנו. המאבק הזה לא תם. אוריאל ואלירז, אני הולכת מכאן. אני הולכת מבית המתים לבית החיים. אני הולכת לחגוג יום הולדת לילדים שלך, אלירז. אור חדש, שלן מרים, שיר ציון. נולדו בט"ו בשבט. אני הולכת לחיים. יש טעם לחיים. יש את הילדים שלך, אלירז בני. יש טעם לחיים, אוריאל. יש את הרוח שלך. אז אני הולכת לחיות.